יש עוד שני דברים, אני נורא רוצה שנדע. I told them about the longest and the... And then on the other stick there is silver and black moon. יש שם למטה, אתם יכולים לראות בצבע כסף ובשחור את הירח למטה. רואים את זה למטה? כדור, בדיוק. And it shows the phases of the moon. It rotates around the stick. Because today is a full moon phase, we can see the silver dot. חבר'ה, זה מראה את הגודל של הירח. אני יודעת שבט"ו בחודש הירח מלא. חבר'ה, כנראה ט"ו בחודש בגלל שהירח מלא. כלומר, מראים את כל רואים רק את הכסוף, בצד השני זה שחור. וכשהוא מתחיל לגרוע, אז לאט לאט יש יותר שחור, פחות... מי שתכנן את זה היה אדם בשם ויליאם אולישקה ואשתו, ואיבן ירון. לא נזכור את השמות, אבל באמת מגיע לכל הכבוד. הוא שתק לשירותים, הולך לשירותים ונעלה לאוטובוס. ורוניקה, אפשר, ורוניקה, תודה רבה, איפה זה כפיים שלך, ורוניקה.